שלום לכם, אנחנו בדיון נוסף. ערב יום השואה והתחושה הרווחת שגל הגזענות והאנטישמיות ברחבי העולם שוב מרים את ראשו ללא בושה, בפנים גלויות ואף צובר רעדה. עשרות חברי לייבור כבר הורחקו עקב הערות ודעות אנטי-ישראליות קיצוניות והם רק דוגמה טריה. היום ננסה להבין את השונה והמשותף בין התבטאויות גזעניות לאלו שהן אנטי-ישראליות והאם מדובר בתופעה כלל עולמית של הקצנה שלא בהכרח קשורה רק למדינת ישראל. איתנו בפן חברת הכנסת קסניה סבטלובה מהמחנה הציוני, דוקטור רננה קידר מהפקולטה למשפטים של האוניברסיטה העברית והשגריר לשעבר אבי פזנר. נתחיל איתך חברת הכנסת סבטלובה, שאת מסתכלת על הלייבור האנגלי, זאת גזענות או עמדה אנטי-ישראלית קיצונית? ההתבטאויות ששמענו הן בהחלט מחרידות, אבל הן לא הקיצוניות ביותר שחברי הלייבור האלה וגם אחרים מרשים לעצמם מעת לעת. אז זו גזענות, זו אנטישמיות, בוטה, שלא מסתתרת, וטוב שלא מסתתרת, כי אני מעדיפה אנשים שהם ללא מסכות, שיגידו את מה שיש להם להגיד, ושאנחנו נשפוט אותם, ושהחברים שלהם ישפטו אותם, ושהמדינה שלהם תשפוט אותם, שהם לא יתחבו מאחורי הפוליטיקלי קורקט. אני מעדיפה את העניין הזה. אבל אולי לנו נוח לחשוב שזה משהו גזעני, אבל יש פה בסופו של דבר אולי אמירה פוליטית. אמירות פוליטיות... אמירה פוליטית לא בכלל גזענית, יכולה להיות אמירה פוליטית... חלק מהביקורת שאנחנו במחנה הציוני, ואני ספציפית מביאים כלפי בנימין נתניהו וממשלתו, שהוא אינו יודע להבדיל בין ביקורת שהיא עניינית, כן, וביקורת מוצדקת או לא מוצדקת, אבל ביקורת, כן, ואנטישמיות בוטה של ה-BDS. יש כאלה ויש כאלה, איפה ואיפה. ואני אומרת שההתבטאיות שאנחנו שומעים עכשיו, אני במשך העשור האחרון, אני שמעתי התבטאיות הרבה יותר קיצוניות. הייתי בלונדון בימים של הפיגועים המחרידים ב-2005, עשיתי סרט דוקומנטרי אז. ואני שמעתי את ג'ורג' גלווה מתבטא, ואני שמעתי את קן ליבינגסטון מתבטא. ותאמין לי, זה נשאר אז בפורום מאוד מאוד פרטי וצנוע ולא יצא החוצה. ואני אומרת שזה כן צריך לצאת החוצה. כי זה שהם מורחקים כרגע, זה לא עדיין פתרון. אבל אותו ליבינגסטון, הוא לא אהב אותנו, הוא לא אוהב אותנו, הוא גם לא יאהב אותנו. אז כל פעם הוא בשביל, אולי, אני שואל, אני לא יודע, הוא יכול להיות שבשביל רייטינג פוליטי אנגלי, הוא מתבטא כפי שהוא מתבטא. אבל כמו שאת אומרת, הוא דמות ידועה בז'אנר הזה. כן, בהחלט. ואני אומרת שטוב שזה יוצא לרמה בינלאומית, כי הדברים האלה לא מקובלים, הדברים האלה הם לא חלק מהמיליה המיינסטרימי, בוא נגיד ככה, כן? לפחות לא בינתיים, ולא בארצות הברית, ולא בגרמניה, וגם לא באנגליה. ואני אומרת שטוב שהם לא מתביישים, טוב שהם מוצאים את הדברים האלה. המוגלה, אם היא לא יוצאת, היא יכולה להביא בעצם לנמק ויכולה להביא לדברים מחרידים. אז בסופו של דבר, אני אומרת שטוב שהם ינסו ניקוי עורבות, רק שמה? אני חוששת שהמצב הוא הרבה יותר מעבר לתחלואות כאלה ואחרות, כן? מה, זה לא קצת מדי, מאוחר מדי? זהו, זה יותר מזכיר מצב כרוני, כן? של אנטישמיות שככה, אתה יודע, כמו שירשו לקיצונים פונדמנטליסטים האסלאמים, לצמוח מתחת למטה של חופש הביטוי, ואני ראיתי את הדברים האלה בעצמם. נכנסתי כמעט לכל מסגד, ושמעתי עוד ב-2005, שמעתי את הדברים של הסלפים הקיצוניים, ושל כאלה שאמרו, אנחנו צריכים להשמיד את הבית המלוכה. לא דווקא הופתעת מהתגובה של המפלגה שהדיחה משורותי האנשים על הערות, שאני לא חושב שאם זה היה, אני שואל אותך, האם ממפלגת העבודה מישהו היה מעיר הערה כזאת, היו זורקים אותו, או במחנה ציוני, היו זורקים אותו ממפלגה. כשחבר לייבור העיר הערה נגד יוסי בניון, הרחיקו אותו מהמפלגה. זה בסופו של דבר, הלייבור מנסים להילחם בתופעה. וטוב מאוד שכך, ואני אומרת שמחכה להם עבודה מאוד מאוד קשה, יסודית, כי אם אנחנו עכשיו נעבור על דפים רנדומליים של עמודים של פייסבוק או טוויטר של חברים כאלה ואחרים בלייבור, וגם לא בלייבור, גם בחוגים שמקורבים שהם כביכול אפוליטיים, והם כותבים כל יום בגארדיאן, והם כותבים בעיתונים שהם מאוד מאוד נחשבים. אנחנו נגלה אנטישמיות בוטה שלא מתביישת יותר. השנים שעברו אחרי השואה כבר מרובות מספיק מבחינתם כדי באמת להרחיק את העניין הזה ויגיד בסדר, אוקיי, אנחנו מתעסקים במשהו אחר לגמרי. אז אני אומרת ככה, יש ביקורת עניינית נגד המדיניות של הממשלה, אנחנו באופוזיציה עוסקים בזה יומם ולילה ואנחנו כן בהחלט לא מתנגדים לאנשים שמביאים ביקורת שמוצדקת וביקורת שבאמת יש מקום להביע אותה, אבל האנטישמיות הגואשת שהיא כולה פלירטות עם החוגים האסלאמיסטיים הקיצוניים באנגליה
באנגליה, כן, ושאנשים האלה הרי הולכים לקלפי ובוחרים. כן, צריך לדעת מזה, יש פה עניין פוליטי. אז יש פה עניין פוליטי מובהק, ואני חושבת שכן, אז יש באמת לשבח את אנשי הלרבו שעכשיו, אולי באיחור, כן, באיחור לא אופנתי, אבל נזכרו באמת שצריך להרחיק את זה, ואני מקווה שהם לא יעצרו בכך, שהם יעשו באמת איזשהו רענון אידיאולוגי. איפה הם הגיעו? לאיפה הם הגיעו בכלל? כן, השגריר פזנר, אמנם לא היית שגריר בלונדון, היית באיטליה ובצרפת, אבל אתה מכיר טוב את ה... הייתי הרבה שנים גם בלונדון. אתה מכיר את אירופה... כן. מה קרה להם? הם נהיו גזענים, או שזה אנטי-ישראליות מובהקת שזולגת להערות גזעניות? כן, תראה, אני רואה באירופה איזה תהליך מאוד מדהיג, נגיד ב-15 השנים האחרונות, שהתחלנו בביקורת על מדיניותה של ישראל, ולאו דווקא רק של נתניהו, גם כשהייתה... גם שהיה שרון, לפני ההתנתקות, אפילו אולמרט, אולמרט במלחמת לבנון השנייה, זה התחיל בביקורת, לפי דעתי לגיטימית, לגיטימית נגד זה, גם בארץ אנחנו חלוקים, יש ביקורת. הבעיה שבאירופה הביקורת האנטי-ישראלית הפכה לאט לאט, לא בבת אחד, בכמה שנים, לאנטי-ישראליות, אוקיי? כבר אין הבדל בין המדיניות לבין... ישראל היום באירופה זה רק טרור, זה רק התנחלויות, זה רק מחסומים. אין, אתה לא רואה ישראל אחרת. משם יש מדרון חלקלק. ומאנטי-ישראליות גולשים לאנטי-ציונות. עכשיו, מה זה אנטי-ציונות? אנשים יגידו, לא, אנחנו אנטי-ישראלים ואנטי-ציונים זה אותו דבר. אנטי-ציונות זה כבר אנטי-קיומה של מדינת ישראל. כלומר, פה כבר שוללים את עצם הישראל. קיומה של מדינת ישראל כמדינה, אתה יודעים. אותם אלה שאמרו, בוא נעביר את ישראל למשל, למשל, או אותם חוגים, ולא רק באנגליה, אותם חוגים בשמאל הקיצוני, ממש קיצוני, שאומרים, הקמת מדינת ישראל הייתה טעות. זה היה עוד מטעויות הקולוניאליזם, כן, בתחילת המאה ה-20. לקחו קבוצת אנשים, יהודים במקרה זה, הביאו אותם, שמו אותם, נכון שהם אומרים שיש להם איזשהו קשר היסטורי או תנכי, אבל לקחו אותם ושמו אותם בין הנייטיבס. אוקיי, לא... מקומם לא שם. זאת האנטי-ציונות. עכשיו, מאנטי-ציונות לאנטישמיות, יש רק צד אחד. ואנחנו ערים בשנים האחרונות, וזה רק לא תופעה אנגלית דרך אגב. אני רואה את זה באירופה. אני נמצא הרבה באירופה. המילה אנטישמיות, או ביטויים אנטישמיות, זה היה איסור מוחלט, זה היה טאבו. לא יכולת במשך 50-60 שנה אפילו לרמוז למשהו נגד יהודים אחרי שאירופה עברה שואה כזאת. זה היה אסור. פתאום היום, תוך כמה שנים, זה, בחוגים מסוימים, אני לא רוצה להחליט, זה בונטון. היהודים הם ככה, ויהודים הם ככה, וישראלים ויהודים, וזה אותו הדבר. ולכן אנחנו מגיעים למצב שיש היום באירופה דחייה של תנועה, לא תנועה ממוסדת, לא, דחייה של רגשות אנטישמית שבאים לידי ביטוי פומבי, דבר שלא היה קודם. וזה דבר שחייבים להילחם בו. אני מקווה שאת צודקת, שהלייבור הבריטי באמת נלחם. תרשי לי להגיד, קורבין זה לא בדיוק... אצלי בראש האיש שיכול להתמודד עם בעיות כאלה, כי הוא בעצמו, קורבין בעצמו הרי, זה לא הלייבור הטיפוסי שראינו אצל טוני בלר ואצל אחים. קורבין גם הוא בא מהשוליים, גם הוא אומר שהוא חבר של חמאס, הוא חבר של חיזבאללה, וגם הוא מגנה את ישראל. אני לא רואה בדיוק את קורבין מנקה את הלייבור, אבל אולי כן, ניתן. אבל יש בצרפת גם. בשמאל הצרפתי, ז'אן-לוק מלנשון, אני לא יודע מה שם אומר לכם משהו, איש מאוד מהוגן, זאת אומרת, הוא שמאלה מהמפלגה הסוציאליסטית, כן? של, של, של פרנסוא הולנד. הוא אנטי-ישראלי מוצר שכבר גלש לאנטי-ציונות. לא הגיע לאנטישמיות. כן, אבל אנחנו רואים שדווקא החבר'ה האלה בשוליים, הם גם יש להם תקרת זכוכית, והם לא מצליחים גם בינתיים. להיות ראשי מדינות, זאת אומרת, עוד לא נתקלנו במקרים, כמובן שצריך להיזהר שזה מהדברים... אני חושבת שזה תחילה של תהליך שגם זה יקרה. אני פוגשת חברי פרלמנט רבים מאוד מאירופה, במסגרת המשלחות שמגיעות לכנסת, ואני שומעת יותר מפעם אחת, גם בסקנדינביה וגם בצרפת. הנה, בשוודיה, נכון. אבל גם בלגיה בצרפת. אבל שאתה זו מפלגה שנכנסה לתוך הפוזיציה. ראשי פרלמנט צעירי, שבהחלט אומרים שאנחנו לא מכירים בזכותה של מדינת ישראל להתקיים פה. אם אתם רוצים מסגרת דו-לאומית שתיתן זכויות
להיות שוות לכל האזרחים, אז, ולכם גם תהיה איזושהי זכות וזה, אז אולי כן, אבל לא... בצרפת דווקא הסכנה היא מהימין הקיצוני, הצרפתי, שגם הוא אנטישמי. אמנם היום הם מסתירים את זה מאוד, אבל אני הייתי בצרפת בזמנו של ז'אן מארי לפן, לא, אנטישמי מוצהר, אוקיי? ויש לו יורשים... יש לו יורשים שכרגע, דווקא בימין, הם סותמים את הפה, כן? אבל אני חושב שאוי לנו אם אלה יגיעו לשלטון. לשלב אותך כאן, דוקטור קידר, בעצם איך החקיקה באירופה, או במדינות שבהן יש גזענות, האם המדינות האלה מפעילות את החוק כדי להילחם בתופעה, או שמשאירות את זה... שהציבור, בוא נגיד שהתהליכים החברתיים יעשו את שלהם. אני חושבת שמאז 1945 במשפטי נירנברג, שבעצם מהווים את הבסיס לכל מה שמדברים כאן היום, של איך מתמודדים עם הפרות חמורות של זכויות אדם, ואף יותר מזה כשמדברים על השואה, ככל שנירנברג עסק בשואה, אנחנו רואים ניסיון לפנות לבית המשפט כמקום לדון בו בשאלות של צדק ושאלות של הגנה על זכויות. כמובן שבית המשפט זה מקום חשוב, פורום מרכזי לדון בשאלות האלה, אבל אולי מה שאנחנו רואים כאן זה בדיוק את מגבלות החוק והמשפט להכתיב את סדר היום ולהגן לא על זכות של אדם בודד לדבר או להגר או אלא באמת את אופי החברה. זה כאילו זכות, חופש הביטוי, זה כאילו פגיעה בדמוקרטיה? אני חושבת שאם מסתכלים על ההיסטוריה של המשפטיזציה, של איך שאנחנו מגנים על זכויות אדם ועל צדק, אפשר לראות בקלות את הניסיון המאוד רחב, בוודאי של החברה המערבית, בוודאי של ארצות הברית, אבל באמת של הכוחות הגלובליים שמכתיבים את סדר היום המשפטי והחוקי, לפנות לבתי המשפט, בעיקר ברמה הבינלאומית של בתי הדין הבינלאומיים, בניסיון ככה לגרום כולם להתנהג יפה. וזה מוגבל, זה ניסיון מוגבל, ואני חושבת שדווקא בגלל שבאמת יש פה את הפוליטיקאים, אפשר לראות שהדברים צריכים לקרות, להגיע ממקומות אחרים. אבל דווקא ראינו במקרה של דרום אפריקה, שדרום אפריקה זה מודל סופר גזעני, לפחות למה שהאפרטהייד, שכן טיפלו בזה באמצעים משפטיים. אז בדרום אפריקה הייתה החלטה מאוד מודעת, דווקא לא ללכת לכיוון של תביעות משפטיות, של משפטים פליליים נגד אנשים שלא היה שום ספק שהם הפרו בצורה שיטתית וחמורה. אנשים, הכוונה, מנהיגים, פוליטיים, שהפרו בצורה שיטתית וחמורה זכויות אדם. והכוונה היא לא אפילו רק למדיניות האפרטהייד באופן כללי, אלא ממש לעניינים שיטתיים. אבל העולם התייחס הרי לדרום אפריקה כמדינה מוקצת בגלל ההתנהלות הזאת. ושוב, אתה יכול לראות שהכלים היו, מה שעבד בסופו של דבר זה לחץ פוליטי. הכלים המשפטיים, אמנם אז הכלים המשפטיים היו יותר מוגבלים, לא היה בית דין בינלאומי, בדיוק, אבל בסופו של דבר צריך לחשוב על האם רוצים, האם השינוי יכול לבוא באמת אך ורק מתוך כלים, אני אומרת זה כמשפטנית, כן. האם שינוי כזה רחב שלמשל לשנות את האופן שבו ישראל נתפסת בעולם, או לשנות את המדיניות של ישראל עצמה מבית, יכול לקרות אך ורק בכלים משפטיים. האם זו לא שאלה שהיא צריכה לשלב לפחות גם שינוי פוליטי ושינוי תרבותי? זאת אומרת, מה שאנחנו למדים מהדברים שלך, שבעצם מי שחושב שימצא סעד בבתי המשפט כדי להילחם בתופעה של הגזענות והאנטישמיות, לא בטוח ש... זה יהיה סעד חלקי, זה יהיה סעד חיוני, אבל זה לא יכול להיות הכלי היחידי או המרכזי שבאמצעותו ישראל או מדינות אירופה כלפי אזרחיהן שלהם, כי מדובר סך הכל באזרחים של מדינות אירופה שאנחנו מדברים עליהם, התמודד עם זה. יש בית דין לזכויות אדם אירופאי, יש כלים, יש מנגנונים, השאלה הם מסתפקים בהם. וזה מקביל באמת לניסיונות לקחת למשל את הסכסוך הישראלי-פלסטיני אל תוך בתי הדין הבינלאומיים, והאם שם באמת נוכל לפתור סכסוך מורכב שכזה. כמובן עולה השאלה האם כל דבר שהוא אנטי-ישראלי הוא בהכרח אנטישמי, אתה דיברת על זה שזה זולג לשם, ואני רוצה להראות לכם, לפני שאנחנו ממשיכים את הדיון, אני אראות לכם דברים שאומרת שרת המשפטים, אילת שקד, בדיוק בנושא הזה, בבקשה. אנטישמיות באירופה תמיד הייתה, והיא לובשת צורות שונות. היום הדלגיטימציה נגד ישראל זה האנטישמיות החדשה. אני בהחלט מודאגת, אני בהחלט גם מכירה בעובדה שזה קיים, ואני חושבת שצריך להילחם בזה בכל הכוח, ולא צריכה להיות על זה שום סובלנות, אפס סובלנות, סובלנות לאנטישמיות באירופה, ואנחנו צריכים, גם אנחנו בישראל וגם ידידי ישראל בעולם, ויש כאלה הרבה, צריכים להילחם בזה בכל הכוח ולהכיר בזה, שהיום הדלגיטימציה נגד ישראל זה האנטישמיות החדשה. היום זה מאוד לא פוליטיקלי קורקט להיות אנטישמי, אבל סופר אין להיות נגד מדינת ישראל, ובזה אנחנו צריכים להילחם.
אז את מסכימה עם איילת שקד, עם שרת המשפטים, שזאת האנטישמיות המודרנית, הדה-לגיטימציה נגד ישראל? השרה שקד וחבריה למפלגה כוללים כל ביקורת שנשמעת לכיוון ישראל בתוך הדה-לגיטימציה והשמצה והאנטישמיות מודרנית. אז אני הייתי מפנה, אם הייתה פה, הייתי מפנה לה את השאלה. כאשר למשל מישהו כמו ג'רמי קורבן או ג'ורג' גלווי מפנים ביקורת כלפי ישראל, שהיא אנטישמית, אנטי-ישראלית, אנטי-ציונית, כל שלושת המרכיבים נוכחים בה. זה דבר אחד. מה עם ביקורת שמשמיע אנגלה מרקל? הפרסום האחרון של דר שפיגל מראה עד כמה ידידי אמת של ישראל מיואשים מהמדיניות שמובילה אותה הממשלה שהיא חברה בה, והאם בעצם כמה דברים האלה גם היא כוללת אותם גם בתוך אנטישמיות מודרנית, כי נשמעת ביקורת, האם זה גם נכלל בתוך הדלגיטימציה? בעיניי בהחלט לא. יש ביקורת שאנחנו משמיעים כלפי מדינות כאלה ואחרות, יש ביקורת שמושמעת לכיווננו, ואנחנו צריכים לבחון את הדברים האלה. חברת הכנסת לובה, קשה לעשות את ההשוואה בין דברים שאומרים בלייבור הבריטי לבין הביקורת הגרמנית על מדיניות ישראל. אלה דברים שונים לגמרי. אבל הביקורת, הדברים שנשמעים בלייבור, כן, הקיצוניות הזאת, האנטישמיות, האנטיציוניות, אפשר לקרוא לזה בכל השמות האלה, ולא לטעות, זה הדברים הקלים. אנחנו הרי כולנו נגדם. זה מעורר זעם, אנחנו מיד מוקעים אותם, אנחנו אחרי זה רואים גם... תופעת ה-BDS זה אנטישמי בעינייך? חלק מ-BDS, אני לא אגיד שכל ה-BDS הוא אנטישמי, אבל ברובו, בחלקו הגדול. יש גם יהודים אנטישמי, מה לעשות? יש גם אנטישמי יהודים אנטישמי. אנחנו יודעים את זה גם מההיסטוריה של ברית המועצות. היו יהודים אנטישמיים שהפעילו טקטיקות ומדיניות אנטישמית כלפי בעצם בני דתם ובני לאומם. זה לא מפתיע אותי שיש יהודים אנטישמיים, זה לא תופעה חדשה גם כן. אבל אני מכירה, כי ראיינתי ובעצם הלכתי וסיכרתי את תופעת ה-BDS בחיתוליה כשרק התחילה, ואני ראיתי כבר אז סימנים מאוד מאוד מדהיגים, שאנשים שאין להם מושג, לא לגבי ישראל, לא פגשו יהודים מעולם, הם משמיעים קולות, בעצם כן, שהם אומרים, כן, בסדר, אנחנו חושבים שלישראל לעולם לא הייתה זכות קיום, זה טעות היסטורית, כמו שנאמר פה, ובהחלט אנחנו צריכים לפעול לכך שלא רק ייפסק הכיבוש, זה עניין אחד, אבל גם שמדינת ישראל לא תתקיים כי היא זאת, אלא רק במסגרת של מדינה דו-לאומית. אז אני אומרת שאנטישמיות או לא אנטישמיות זה עניין של הגדרות, אבל אנחנו רואים פה אלמנטים מאוד מאוד מורכבים, בעייתיים, ויש גם אנטישמים מוצהרים, שמצאו את מקומם, כן, אימצו אותם בחום לתוך ה-BDS, ואנחנו רואים אותם פועלים באוניברסיטאות, ומשתמשים גם בקריקטורות הקלאסיות, האנטישמיות של יהודים שהם מוצצים את הדם, שהם אוכלים את המצות שבתוכם יש את הדם של הילדים הנוצריים, או את המוסלמים, או מה, השד יודע מה. אבל אנחנו רואים שאיך המרכיבים של האנטישמיות הקלאסית האירופאית זולגים גם לתוך האנטישמיות המודרנית, שהיא רובה מערבית, חלקה גם אנטישמיות איסלאמית, שגם היא נוכחת באירופה, ואנחנו רואים שבגל, למשל, הפליטים החדש, מגיעים אנשים שמשתלבים יופי בתוך זה. אני כבר רואה אנשים שהם פוליטיקאים מתחילים בתוך הנוף האירופאי, שהם הגיעו עם הרקע אנטישמי מאוד, למשל, מסוריה. אתה חושב שה-BDS זאת האנטישמיות המודרנית? לא בדיוק. לא בדיוק. אני דווקא מקטלג את ה-BDS, לכן אמרתי, יש יהודים. אני לא הייתי מגדיר את יהודים כאנטישמים, אוקיי? יש יהודים ב-BDS. את BDS אני מקטלג בתנועה אנטי-ציונית. כלומר, תנועה ששוללת את קיומה של מדינת ישראל. אני לא הייתי מקטלג אותם באופן אוטומטי כאנטישמים. זה מספיק חמור מבחינתי. יש שם חלק שהוא מובחק. כן, יש גם בוודאי הרבה אנטישמים שמצאו את מקומם שם, זה אין לי ספק. אבל ה-BDS כתנועה היא תנועה ששוללת את קיומה של מדינת ישראל. ולא משנה אם מדינת ישראל מחר בבוקר תגיע להסכם עם אבו מאזן על הקמת מדינה פלסטינית, הם ימשיכו לשלול את קיומה של מדינת ישראל, מכיוון שאצלם זאת אידיאולוגיה. כמו שהם גם שוללים את קיומו של אבו מאזן. אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחר בקשר ל-BDS. מדברים אצלנו המון על ה-BDS. מישהו מטפל בזה? איפה הטיפול ב-BDS? יש משרד ממשלתי שמטפל בזה. יש חמישה שמשתלטים. סליחה. זאת הבעיה. מי שהיה צריך לטפל ב-BDS זה משרד מקצועי שמתמצא בזה, כלומר משרד החוץ, אוקיי? משרד החוץ לא מטפל ב-BDS, כמו שאמרת בצדק, יש חמישה משרדים. נדמה לי שהשר ארדן הוא אחראי לטיפול ב-BDS.
יש לי המון הערכה לשר ארדן, אבל מה למשרד לביטחון פנים ולבידיעת? לא, הוא שר הביטחון פנים, ויש לו משרד נוסף שמתעסק בדברים האלה. זה לא מחלקה בתוך משרד לביטחון פנים. תשמע, אני לא ראיתי טיפול, אוקיי? יכול להיות שיש ואני לא רואה. התקציבים המזומים. קשה גם לראות תוצאות בשטח. אני רוצה לראות פעילות, לא תוצאות, קודם כל פעילות. אני רוצה לראות פעילות. אני לא רואה פעילות. יש משרד שלם שבנוי לזה, שמאורגן לזה, שיש לו את הידע המקצועי. לא משתמשים בו לצורך המלחמה הזאת. זה משרד החוץ כמובן. ברור, משרד החוץ. אני מותר לי רק משפט אחד להוסיף בקשר לזה, שה-BDS, כן, אנחנו מבינים, והתקציבים הם זעומים, ואנחנו יודעים את כל הדברים האלה. עכשיו, העניין בעיניי זה לא רק BDS, מדיניות הממשלה, שבעצם מאפשרת גם לביקורת לגיטימית שמופנית כלפי ישראל כרגע, גם בעצם, כן, מקטלגים גם אותה בתוך ה-BDS, ונותנים בעצם קרקע מאפשרים, קרקע... אבל את מסכימה איתי שגם אילו היינו משנים את המדיניות, והיינו הולכים... אנשי ה-BDS לא היו משנים דעתם. בדיוק. אבל אחרים שמשפיעים עליהם, אולי כן. דוקטור קדר, הרי כל התופעת ה-BDS, החרמות, זו גם תופעה שדי חדשה. שנולד, וגם התולדה, ואתה גם משתמש בניסיון שלך, כמי שלמדה בחול, בקולג'ים ובאוניברסיטאות בחול, למה לא נלחמים בזה? הרי זו תופעה אנטי-דמוקרטית קלאסית, גם במדינות המערב. מה תופעת החרמות? מה קרה כאן? אני חושבת שצריך לזכור דבר ראשון ששוב, אם אנחנו חוזרים לדוגמה של דרום אפריקה, ועם כל ההבדלות וההבדלים שנדרשים פה, ה-BDS זה כלי שבצורה זו או אחרת עבד במקרה של דרום אפריקה. זאת אומרת, הסנקציות הכלכליות היו בין היתר, זה לא היה הגורם היחיד, והיו הרבה שינויים פוליטיים פנים-מדינתיים, הייתה אלימות בלתי נתפסת בדרום אפריקה, שבסופו של דבר הביאה לקריסת מדינת האפרטייד. אבל הסנקציות הכלכליות כן עזרו, הסנקציות הכלכליות הבינלאומיות בסופו של דבר הובילו לאיזשהו, עזרו לשינוי לקרות. אבל שם. הסנקציות הכלכליות היו של מדינות כלפי מדינות, אבל... ופה בתוך מדינה שביחסים עם מדינת ישראל מתרחשת תופעה פנימית של חרמות כנגד ישראל, שזה דבר שלא ברור... לי לפחות, מדוע החקיקה האירופאית? אני אומרת את זה לא בתור, אולי לא בתוקף תפקידי המשפטנים, אבל אולי בגלל זה צריך לקחת את זה גם בפרופורציה הראויה, שלא מדובר במדינות כרגע שמטילות סנקציות כלכליות או אמברגו כלכלי על מדינת ישראל, אלא באמת, ופה חשוב לזכור כשמאשימים את... אבל גם במקרה של דרום אפריקה זה התחיל לא במדינות, זה התחיל בארגונים. אבל הכוח הגיע כשזה באמת עבר למצב המדיני. צריך לזכור, ובאמת את זה אני אומרת מהניסיון שלי בשנים שלמדתי באוניברסיטה בארצות הברית, שזו תנועה שצומחת, בוודאי יש לה גורמים שמגבים אותה מלמעלה, אבל היא צומחת מאוד מלמטה, ודווקא בקרב קהל של סטודנטים יהודים, שמרגישים בניגוד לדעת הוריהם שהיו תומכים, בלתי מסויגים של ישראל, לא משנה מה המדיניותה, שיש מקום לבחון מחדש את היחסים. וזה דור צעיר של ילדים, של בני נוער, של תלמידי קולג'ים, בני 18, שאולי כל השימוש במילים מלחמה בהקשר שלהם הוא לא אסטרטגיה הראויה. ושוב מגיעה השאלה של כמה משפט וחוק יכולים לעזור פה וכמה... אבל זה המחדל ההסברתי שלנו. זה המחדל ההסברתי של מדינת ישראל, שבקמפוסים בארצות הברית. צומח דור צעיר של יהודים, אני מסכים איתך לחלוטין. לא כולם כמובן. דור של מאגרים? לא, לא, לא. אמריקאים? אמריקאים, אמריקאים. כן, דור צעיר של בנים ובנות להורים ציונים, שהפכו עכשיו... אבל המודעות שלהם, המודעות של אותו ילד שנולד בפנסילבניה, למה שמתחש במדינת ישראל, מישהו הרי מצליח לטפטף לו את המידע. ולמה אנחנו לא מטפטפים לו מידע? אתה מבין? זה מה שאני אומר. זאת, היא הנותנת. איפה אנחנו? קשה להגיד שפעילות ההסברה הישראלית בקמפוסים היהודים היא מועטה. יש נוכחות. רגע, רוצה רק תשלים. אז למה אנחנו רואים יותר את האנטי-ישראליות? אולי מדובר בביקורת לגיטימית שחווה דור צעיר שרואה... BDS היא לא ביקורת לגיטימית. הדור הזה לא כולו... BDS היא לא ביקורת לגיטימית. אנחנו יותר רגישים תמיד לאנטי. אנחנו תמיד ניקח את המקרה הבודד. אפילו אם הוא מקרה בודד, או אפילו אם נגיד כאן אחד חלקי מאה, אנחנו תמיד נהיה רגישים לזה, ובצדק, כי זה נכון. זה מדאיג מאוד, זה מאוד מסוכן וכולי. אז בהחלט יש להקציב משאבים לטיפול בבעיה הזאת, בהסברה, בעבודה מקצועית של משרד
משרד החוץ, לא צריכים להיות 5 משרדים שמטפלים בזה, כי אז בסוף אף אחד לא מטפל. צריך להיות משרד החוץ חזק, וכרגע הוא לא חזק, הוא מוחלש מאוד, שבוודאי לא יכול לטפל בתופעה מורכבת כמו BDS. אבל, יחד עם זאת, אי אפשר לפתור את כל הבעיות האלה עם הסברה בלבד. יש פה צורך בשינוי מדיניות, מי שלא מבין את זה, הוא כרגע משלם את המחיר. עם אנגלה מרקל, כמו שראינו בפרסום. את חושבת שאם עכשיו, שאם מחר... אני לא מדברת על BDS. אם בנימין נתניהו יישב מחר עם אבו מאזן ומשא ומתן, אז על התופעה של ה-BDS... אני מדברת על המעגלים הרחבים שינהרו ל-BDS, שיצטרפו ל-BDS, בהדר. זה יוציא את העוקץ, משא ומתן מדיני, יוציא את העוקץ משונאי ישראל, מיקום... אני אומרת לך שיש שונאי ישראל מקצועיים, ואנחנו יודעים בדיוק איך לטפל בהם, רק לא מטפלים בהם. בסדר? זה אחד. יש את ההמון, ההמון שאינו יודע. אין לו את הרגשות האלה ורחשים האלה של שנאה תהומית ליהודים, לישראל, לציונות. לא. אבל כרגע, כשכל כך קל בעצם, כן? גם כאלה שמביאים ביקורת עניינית מסווגים בתור שונאי ישראל ואוכרי ישראל, כל מיני ביקורת שנשמעת פה. כרגע, גם מפנים, גם מתוך הבית, גם אנחנו מסווגים בתור אוכרי ישראל. ביומם ולילה אנחנו שומעים את הדברים האלה. הדבר הזה לא יכול להתקיים. אז צריך פה, האווירה הציבורית צריכה להשתנות, מדיניות צריכה להשתנות, וכן לטפל ב-BDS כי זו מחלה ממארת, נכון? אז אני רוצה באמת לשאול לנו דקה לסיום במשפט, אני רוצה משניכם, שגריר פזנר, אנחנו, בתוך מדינת ישראל יש גזענות. בתוך מדינת ישראל יש גזענות, בהחלט, לצערי יש גזענות. כשרואים משחק כדורגל שצועקים מוות לערבים, בעיניי זאת גזענות, יש גם גזענות ערבית נגד יהודים. אנחנו לא נקים מגזענות, לא במחנה הזה ולא במחנה הזה. דוקטור קדר, איך מדינת ישראל בחקיקה שלה נלחמת בגזענות? באופן יחסי למדינות אחרות? החוקים מצוינים. לא אמרת כלום. רק צריך להפעיל אותם נכונה. אנחנו מה, אנחנו לא מפעילים חוקים? שאלות של אכיפה סלקטיבית או בחירה איזה קבוצות לאכוף כלפיהן חוקים. חוקים יש למדינת ישראל. אמנם אין חוקה, אבל יש מספיק חוקים שיכולים להגן פה על שוויון. זאת אומרת, מדיניות האכיפה נגד תופעות גזעניות היא לא מספקת? לא אומרת שהיא לא מספקת, אבל היא בהחלט הבעיה היא לא בשלב החקיקה בלבד, אלא בשלב יישומי החקיקה ומדיניות של תמיד... זה גם בחינוך כמובן. כמובן שהנושא של איך אנחנו בתוכנו מתייחסים לתופעות האלה של גזענות, זה כמובן נושא לתוכנית שלמה, ואנחנו נאלצים לסיים את הדיון המעניין הזה בנקודה הזאת. תודה רבה לך, חברת הכנסת סבטלובה, תודה רבה לך, שגריר פזנר, תודה רבה לך, דוקטור קדר, תודה רבה לכם שצפיתם בנו. אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא, שלום ולהתראות.